בסופו של כל מאמר מדעי מופיעה רשימת המקורות, או כמו שאנחנו קוראים לה ביבליוגרפיה. זו רשימה של כל המאמרים שהכותב או הכותבת יתייחסו אליהם במאמר הנוכחי, ואפשר למצוא כאן את כל הפרטים שדרושים כדי לאתר אותם במאגרי המידע. המטרה של רשימת המקורות היא כפולה: גם לתת קרדיט לחוקרים שהוזכרו במאמר, וגם לאפשר למי שמעוניין לקרוא עוד ולהכיר לעומק את הידע הקיים בתחום. כאן אתם יכולים לראות חלק מהספרות המדעית בנושא שעמום ויצירתיות שמופיעה בסוף המאמר של החוקרות שלנו. לא אפתיע אתכם שהמקורות כתובים בצורה מאוד מובנית ומסודרת. האגודה האמריקנית לפסיכולוגיה, או בראשי תיבות ה-APA, ניסחה כללים מאוד ברורים לכתיבת הרשימה הזאת, וכל כתבי העת מקפידים על הכללים האלה. נקודה חשובה, האיכות של המאמר לא נקבעת לפי אורך רשימת המקורות שלו. מאמר מדעי הוא אמצעי תקשורת תמציתי וענייני. והוא נועד לחלוק מידע מדויק ונגיש בין חוקרים בקהילה המדעית. כמו בכל חלקי המאמר המדעי, גם כאן הכותב צריך להתייחס רק למה שהכרחי ולהבחין בין עיקר לתפל. לא לנסות להרשים את הקורא ברשימת מקורות ארוכה. אם כבר, יש לזה השפעה הפוכה. רשימה שהיא לא תמציתית יוצרת רושם לא מקצועי. ואם הגענו לרשימת המקורות, סימן שהגענו לא רק לסיום המאמר, אלא גם לסיום סדרת הסרטונים שלנו. לאורך כל הסדרה עסקנו במאמר המדעי ובתהליך המחקר שהוביל לכתיבה שלו, החל מניסוח שאלת המחקר ועד לפרסום של המאמר בכתב עת מקצועי. דנו בהרחבה במבנה של המאמר ובשאלה איך כדאי לקרוא אותו קריאה ביקורתית כדי להפיק ממנו את המרב. לסיום, חשוב לי שתזכרו שמחקר טוב מתחיל בסקרנות, סקרנות טבעית של בני אדם. היכולת לשאול שאלה מחקרית מעניינת היא כמו חצי מהעבודה. כל השאר זו בעצם טכניקה, וטכניקה כל אחד יכול ללמוד ולתרגל. ככל שתקראו יותר, זה יהיה לכם קל יותר, ואני מקווה שהכלים שרכשתם בסדרת הסרטונים שהכנו עבורכם, ישרתו אתכם בתהליך הזה. שיהיה בהצלחה לכולם.